שלום, שקמה ברסלר. אהלן. ממובילות המחאה. מאבק, כן. מאבק, כן. זה עלה מדרגה אם ככה. כן, חשבתי זה הפגנה, אחרי זה היה מחאה, עכשיו זה מאבק. אנחנו מאבק. עכשיו, מה עם השיבוש? איפה את? אני במוזיאון ארץ ישראל. מה קורה שם? יש פה הרבה מאוד אנשים בהפגנה שהבריחה מכאן את יואב גלנט, גילה גמליאל וכל השותפים להפיכה הדיקטטורית על עובי הנפש שיושבים בממשלה, הם פחדו להגיע הנה, וזה יימשך. כן, ומה התכנון היום, מה הכיוון? אז התחילו בהרבה הפגנות בבתי ספר של הורים ותלמידים בכל הארץ, יש לדעתי כמה כבישים לא בודדים שחסומים עכשיו, הייתה הפגנה של אנשי ותמשיך, של אנשי הייטק במרכז שרונה, ועוד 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 צעדות ושיבושים וחסימות, והפגנה על הבית של הדיקטטור הראשי, ועוד ועוד ועוד. תגידי, למה את קוראת לו, דיקטטור? הוא נבחר בצורה דמוקרטית. לספר לך כמה דיקטטורים נבחרו בצורה דמוקרטית? דיקטטורים שנבחרו בדמוקרטית. ומה קרה בינתיים? הוא לא למד ליבה. מה קרה בינתיים? מה הפך אותנו? אנחנו בדיקטטורה? אם חקיקה תעבור בקריאה שנייה ושלישית, ממשלת ישראל בפועל הופכת את אזרחיה מאזרחים לנתינים, לוקחת לעצמה סמכויות שבמשטר דמוקרטי ממשלה לא לוקחת, וכן, זו הגדרה של דיקטטורה. זו הגדרה של דיקטטורה שמה שבוחרים שופטים. מה פה הדיקטטורה? איפה הדיקטטורה? אשר מכפיפים את מערכת המשפט למערכת לשלטון, זה הגדרה של דיקטטורה. כאשר מפוררים את הפרדת הרשויות, אני מציע שבמקום אני מנסה להבין, היא אומרת פה דברים קשים, דברים חמורים, דברים מזעזעים, אבל לא חדשים, כי אנחנו אומרים את זה כל דקה. אני רוצה לשאול אותה על השיבוש, כי העלינו אותה לדבר על השיבושים עכשיו. אנשים בכבישים רוצים לדעת מה קורה, לא לשמוע אותך עוד פעם אומר שבכל העולם המערבי, סליחה, משקר שבכל העולם המערבי. למה, איפה לא? איפה לא? אז אנחנו נבקר אתך על זה בשעה שנייה. ההתארגנויות האלה הן עצמאיות, אנשים קמים ועושים מעשה. אני חושבת צעד ראשון כדי להסביר שהיה והפכנו כולנו, אם תקרה החקיקה השנייה, אם תעבור בקריאה שנייה ושלישית החקיקה הזו וכולנו נהפוך לנתינים, המציאות במדינת ישראל תשובש. מי שהיום אזרח ואז יהפוך להיות נתין, מוכן להקריב את היום יום שלו ואת השגרה שלו לטובת הצלת המדינה. זה המסר שצריך לצאת מפה היום. כן, אבל אני מנסה להבין, כאילו, בכל העולם המערבי, הנבחרי ציבור בוחרים שופטים, איפה זה הופך לדיקטטורה? לא, אנחנו לא ניכנס לוויכוח הזה, תפתח כל ספר, יש טבלה שמראה יפה את ההבדל בין מה שרוצים לעשות כאן, לבין מה שרוצים לעשות, מה שיש בכל מדינה אחרת. נקחית ניו זילנד, אנחנו בדיוק פה בניו זילנד. אני לא אסביר לך כי אתה לא מעוניין להבין, ואני בטוחה שבן כבר ניסה מספיק להבין. מה זה ניסיתי? אבל אולי אתם פשוט מחרטטים. אפילו ניו זילנד זה בדיחה. וכל הסיפור שלך, הרי את היית במחאה גם עם הדגלים השחורים. אני יודעת, לפני שהייתה רפורמה משפטית, את כבר אמרת דיקטטור, והייתם עם דגלים שחורים, והפגנתם בבלפור, וזה היה קץ הדמוקרטיה, וקץ המדינה. זה כשהוא נכנס לטנטרום, זה ככה? לא, לא, הוא לא בטנטרום. אז עכשיו את רוצה שנאמין לך שעכשיו זה קץ הדמוקרטיה? גברתי, את יודעת מה העניין? העניין הוא קץ הפריבילגיה, קץ הפריבילגיה שלך. אם אתה רוצה, שקמה, הוא רוצה רק לצעוק עלייך, תרדי מהשידור, אני אקח את הצעקות. ברצינות. אני אגיד לינון, אני לא מנסה לשכנע אותך, יש אנשים שגם בדיקטטורות הכי גדולות התעוררו מאוחר, אתה כנראה ביניהם. מה, את לא אוכל, אבל כשאני שואל אותך, את לא אומרת לפתח ספר, את לא אומרת לי מה, אין לך שום טענה. יש לי מלא תשובות. קשקשן בינלאומי ושקרן, אני מציע לך מאתגר אותך, יש מומחים לניו זילנד, בוא נעלה שידור מוכה לניו זילנד, אחד כזה התראיין בגלי צהל. זה קצת פריבילגיה שלך. אתה רוצה לדבר על ניו זילנד? את אשכנזיה. נעלה על האח, עכשיו את אשכנזיה. כן, פריבילגית. עכשיו היא אשכנזיה, ומה אתה? אתה אשכנזי? שקרה, אני כבר לא משקרת. סליחה, אני לא מדבר איתך. אבל אני מדבר איתך, ואתה לא אבל הבא. אלוקים, הוא לא נותן לאנשים לדבר, זה לא יעלון. תגיד, אתה לא מתבייש, יא. אתה לא, בן ואילון, אני עושה לך את זה, כי זה מה שאתה עושה לשקמה. אתה לא מכבד אותה, אתה לא נותן לדבר, אתה צועק עליה. אז אני צועק עליך, זה הסידור.
בן וינון, אני רק רוצה להגיד, מאחר ו... הוא חושב שהוא יטריל את מי שהוא רוצה. הוא חושב שהוא בערוץ 14. הוא לא בערוץ 14. הוא במקום אחר. אם הוא יצעק עלייך ולא ייתן לך לדבר, אני אצעק עליו, בין היתר עם הדברים של אסף סגיב. אתה סתם אפילו על הלדבר, אבל אני רוצה לדבר. הוא גם אני כמיליון יותר חשוב ממך. כן, עכשיו אני איתך. אני משתמשת בפלטפורמה שלכם, לדבר למאזינים שלכם, כי את עינון אין לי שום עניין או רצון לשכנע. אני קוראת לאנשים, אנחנו צריכים להבין שהיה והחקיקה הזאת עוברת בקריאה שנייה ושלישית, והמטרה שלנו לנסות למנוע את זה, אבל היה וזה קורה, משמעות היא שישראל הפכה דה פקטו לדיקטטורה, ולכן אנחנו... אז בואי תסבירי את זה, תסבירי את זה, למה היא דיקטטורה? תסבירי. כי יאיר ושרה נתניהו יקבעו מי השופטים לבד, תודה, תתקדמי. רגע, אני ממשיכה, אני רק אומרת שהמשמעות של זה, שכולנו, כמו שאנחנו עושים היום, וכמו שנמשיך לעשות בעתיד, נצטרך להקריב מהשגרה שלנו, נצטרך להקריב מהדברים שחשובים לנו לטובת הדבר. נשמה, אני רוצה להגיד לך משהו. וזה, אל תקרא לי נשמה, כפה, תודה. גדול. תודה, נשמה. עכשיו אני מבקש את האנשים... תמה הפריבילגיה שלכם. הימים של הסזון... הימים של הסזון נגמרו. נגמרו. אנחנו לא מפחדים מכם, ולא מהשיבושים שלכם, ולא מהשיבושים שלכם, ולא מהפריבילגיה שלכם. אתם יכולים לקפוץ עד מחר, הרפורמה תעבור, הרפורמה תעבור, כי אנחנו הרוב, כי היו פה בחירות. אין רוב לדיקטטורה הזאת, מרבית הציבור נגד, מעל 75% מתנגד. היו פה בחירות, היו פה בחירות, ולכן אנחנו יכולים לעשות כל לאל ידינו על מנת למנוע. אם אתם תעברו לכם, אפשר להתווכח, אפשר להתווכח עוד 2,000 פעם, אבל הרפורמה ואפילו נתניהו, חוץ מאחרון, אחרון החסידים השוטים והשופרות החלודים, שזה זה שמדבר איתי, אפילו נתניהו יודע שהרפורמה לא תעבור. בקיצור, אני קוראת לאזרחי ישראל שמקשיבים. אפילו נתניהו יודע. אנחנו נשאר פה, ואת זה אתה אומר על סמך מה. אנחנו נשאר פה, זאת נבואה של סדר. אנשי ישראל, מימין ומשמאל, כל הסקרים מראים את זה, מתנגדים בהמוניהם לרפורמה, היא תהפוך את כולנו לנתינים מאזרחים, ולכן אנחנו לא נמשיך בשגרת החיים במדינת ישראל. יש בחירות, זו עדיין מדינה דמוקרטית. ואנחנו נמשיך, ניתן לינון מגל לדבר ולדבר ולדבר, ונמשיך לא להקשיב לו, כי אין אינטליגנציה בדבריו. תודה שקמה ברסלר, תודה. פרסומות.